הקדוש ברוך הוא ממשיך ומדבר עם משה רבנו ואומר לו, והארא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי, ושמי השם, יוקי ובכי, לא נודעתי להם. זה צריך להבין מה הקדוש ברוך הוא מתכוון כשהוא אומר למשה רבנו, כשהתגליתי לאברהם, יצחק ויעקב, התגליתי להם בשם שנקרא אל שדי. אבל בשם השם, יוקי ובכי, לא נודעתי להם. הם לא הכירו את השם הזה. המפרשים מאוד עומדים על הנקודה הזאת ומסבירים את עומק הדבר. כמו שאמרנו קודם לכן, שהשמות של הקדוש ברוך הוא מגלים את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, בתקופת האבות, שם השם, יודקי ואבקי, עדיין לא נודע להם. מה כוונת הדברים? רבי נתן מסביר בלקוטי הלכות, ששם השם זה, כמו שאמרנו קודם, זה שם הרחמים. אל שדי זה גם רחמים, אבל זה עדיין לא הרחמים, לא מדרגת הרחמים של השם יודקי ואבקי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לאברהם, ליצחק ויעקב עדיין לא התגליתי ולא נודעתי בשם השם, בשם יודקי ואבקי. מדוע? מסבירים, המפרשים מסבירים, שאומנם האבות, אברהם, יצחק ויעקב, שורש האמונה והשורש של עם ישראל, ודאי שהיו צדיקים הכי שלמים בבריאה. אבל עדיין לא הגיע הזמן, מצד סדר הנהגת העולם, עדיין לא הגיע הזמן לגלות את הרחמים של יודקי ואבקי. כמה סיבות יש לדבר? דבר ראשון, מכיוון שאברהם, יצחק ויעקב, מבחינת כלליות הבריאה, הם היו הראשונים שגילו את האמונה בעולם, כיוון שהאבות היו הראשונים שגילו את האמונה בעולם, אי אפשר לתקן ולגלות את רחמיו של הקדוש ברוך הוא, שזה עיקר האמונה, לגלות את הרחמים של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לגלות את זה בפעם אחת. לא מצד חסרון בעבודת האבות ובאמונתם חלילה, כי הם היו שלמים שבשלמות שאין לשער ואין לנו שום השגה בזה כמובן, אלא מצד שהם היו הראשונים, לכן עבודתם הייתה מאוד קשה, כי הם בקרו את מסכי האמונה וגילו והתחילו לגלות את השכינה ולהוריד את האמונה והשכינה במלכות השם לעולם. אלא מכיוון שאמר רבי נתן, מכיוון שצריך להיות סדר זמנים וכל דור ודור עושה את עבודתו וממשיך את גילוי האמונה והרחמים של הקדוש ברוך הוא ביתר סט, הכל בנוי על עבודת האבות. אבל אנחנו מכוחם ממשיכים ומגלים את זה כל פעם יותר ויותר. לכן, בזמן משה רבנו, שחי כידוע אחרי האבות, כ-200 שנה אחרי האבות, משה רבנו כבר יכול לגלות יותר מהאבות. בתקופתו כבר זה יכול יותר לגלות הרחמים. זה סיבה אחת. סיבה נוספת, זה כתוב בחז"ל, שבזמן האבות עם ישראל עוד לא היה בעולם. בזמן משה רבנו כבר עם ישראל נולד בעולם. כאשר עם ישראל נולד בעולם, הכוח של הרבים, הכוח של עם ישראל ביחד, אחדות עם ישראל, יכולה לגלות את האמונה עוד יותר מאשר האדם האחד. ככל שיש יותר אנשים שמתחזקים באמונה, כך אפשר לגלות את האמונה ביותר. אומר רבי נתן, האמונה מתחלקת לשני חלקים עיקריים. חלק אחד זה לדעת שאין לו מלבדו, והוא אחד, יחיד ומיוחד, ופועל כל הפעולות, ועושה כל המעשים, עשה ועושה ויעשה, ואין עוד מלבדו. זה בחינה אחת שאדם יודע שהכל הקדוש ברוך הוא עושה. והרמב"ן כותב על הפרשה שלנו, הרמב"ן אומר, וכל הצלחותיו או כישלונותיו ומעשיו של האדם, צריך לדעת, זה הכל בידי הקדוש ברוך הוא. יש לנו בחירה לבחור בטוב ולהתרחק מהרע, אבל מה שקורה מזה, זה הכל המעשה של הקדוש ברוך הוא. והרמב"ן קורא לזה, והכל זה נקרא בבחינת ניסים נסתרים, כי באמת הכל זה מלכות של הקדוש ברוך הוא. העבודה שלנו זה לגלות את זה. זה יסוד ראשון בקומת האמונה. הקומה השנייה של האמונה, על היסוד הראשון נבנה עוד קומה. כשאנחנו אומרים שהכל הקדוש ברוך הוא עושה, זה דבר גדול, זה אמונה אמיתית. היסוד הנוסף זה שגם לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. כמו שאמרנו קודם, מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. זה היסוד השני של האמונה, לדעת את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן פה, בתקופת האבות עדיין הרחמים והטוב של הקדוש ברוך הוא, י' ק' ו' ק', זה עדיין לא יכל להתגלות בעולם, ובסביבה משה רבנו זה כבר יכל להתגלות. ומוסיפים על זה המפרשים ואומרים, בכל דור ודור, עם כל הגלויות והגאולות, בבניין בית המקדש, בחורבן בית המקדש, וכל מה שעובר עלינו, הן בכלל עם ישראל והן בפרט, כל פעם אנחנו מוסיפים עוד נדבך לגלות שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל והכל לטובה.
מתי יהיה בשלמות, מתי יתגלה בשלמות שאין אחריה יותר שלמות, ואז תהיה הגאולה בדור שנקרא עקבית עד המשיחה. שאנחנו מאמינים, מקווים ורוצים שזה הדור שלנו, אנחנו מקווים שכל רגע ורגע יתגלה המשיח תתקנו. דווקא בדור האחרון, שהוא נבנה בעצם, הוא משלים את קומת כל הדורות, ועבודת כל הדורות, בדור שלנו צריך להתגלות הבחינה של הרחמים השלמים ביותר של הקדוש ברוך הוא. כיצד זה בא לידי ביטוי, כיצד זה מתגלה בדור שלנו, הבחינה של הרחמים השלמים, הטוב השלם של הקדוש ברוך הוא? הטוב, לגלות את הטוב השלם של הקדוש ברוך הוא, יש בזה כמה בחינות. אחד, כשאדם עובר תקופות קשות, והוא רואה את ההרחבה, והוא פתאום רואה את הישועות שקוראים לו, ודאי שהוא מגלה בזה הרחמים של הקדוש ברוך הוא. כגון של הבן אדם לא היה זיווג, או לא היה לו ילדים, או לא היה לו פרנסה, ופתאום נפתח לו והוא קיבל את כל מה ש... והתמלא החסרונות שלו, בוודאי שאדם רואה בזה ומגלה בזה את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. בתוך כל הניסיון, אדם לפעמים חושב, הקדוש ברוך הוא לא רואה אותי, עזב אותי, לא יעזור לי וכן הלאה, ואז פתאום מתגלים לו הרחמים. אז האדם רואה, כן, כל זה זה רק היה ניסיון, והכין אותי וקיבלתי את ההרחבה. זה בחינה אחת, זה בחינה אחת שבו אנחנו מגלים את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. בחינה נוספת שבה אנחנו מגלים את הרחמים של הקדוש ברוך הוא, וזה עיקר עבודת הדור שלנו. שאף על פי שעברנו ירידות רוחניות גדולות, ונכשלנו במה שנכשלנו, והדור הזה כידוע נפתח כוחות של טומאה ויצר רע בבחינה, שיכול להיות שמשיח צדקנו יגלה לנו שעוד לא היה מעולם כזה יצר רע, כזה תוקף, כזה עוצמה, שכל התאוות וכל המידות והשקר כל כך מתעצם בעולם, והקשה ביותר זה שיש כבר תרבות של שקר, תרבות שדוגלת בעצם במציאות התאוות, במציאות הקלקול, במציאות הרעות, המידות הרעות. זה הדור שלנו שעובר את זה בצורה מאוד חזקה ועוצמתית. ופה אנחנו נכשלים, אנחנו עוברים, אנחנו בני הדור, אנחנו עולים מהדור הזה, וכל אחד עובר עליו מה שעובר עליו. כאשר האדם עושה מעשים שהם כנגד הקדוש ברוך הוא, והוא מתרחק, הוא יורד מהקדוש ברוך הוא, ואז הוא מגלה שהקדוש ברוך הוא מרחם עליו, ואוהב אותו, ונמצא איתו גם בירידות שלו, והקדוש ברוך הוא בעצמו גם מעלה אותו משם, זה גילוי חדש של רחמי הקדוש ברוך הוא. כי יש, כמו שאמרנו קודם, לגלות הקדוש ברוך הוא שהיה צמצום, היה לי קושי, ופתאום הקדוש ברוך הוא הרחיב לי. אבל כאשר אני עשיתי מעשים כנגד רצון השם, עשיתי כנגד התורה, ופה הקדוש ברוך הוא התגלה עליי ברחמים, ופתח לי דרכים לחזור בתשובה, ואני רואה את הגודל הרחמים, והיד של הקדוש ברוך הוא מושטת אלינו, והיא לא תופסת את היד שלנו ומרימה אותנו, אלא היד של הקדוש ברוך הוא תופסת את כולנו ומרימה אותנו. כמו שאדם שם כדור קטן על היד ומרים את היד, והוא מרים את הכדור יחד איתו, ככה הקדוש ברוך הוא פשוט לקח אותנו בידיים שלו ומרים אותנו. ואנחנו רואים את זה, ברוך השם, כן ירבו בדור שלנו, אלפים ומיליון, מאות אלפים ומיליונים של בעלי תשובה, שכל אחד מאיתנו יודע עד כמה הוא היה רחוק מהקדוש ברוך הוא, ופתאום יד נעלמת כפשוטו, פשוט הרימה אותנו. הרבה מאיתנו, הרבה מהדור שלנו, אפילו לא יודעים להגיד איך זה קרה. פתאום יום אחד, אדם פתאום קיבל ניצוץ אלוקי בתוך הנשמה, ובשנייה אחת הוא משתנה. רק עכשיו היית איפה שהיית, ועשית מה שעשית, וחיית איך שחיית, פתאום תוך שלושה ימים הוא כבר רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. ונשמות ישראל זה אין סוף, זה חלק אלוק ממה, לא רוצים להתפשר, רוצים להיות הצדיקים הכי גדולים בכל הדורות. והכל קורה ברגע אחד. זה גילוי חדש של הרחמים של הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב בספרים הקדושים, שבשעה שיבוא משיח צדקנו, ואנחנו מתחילים לראות את זה עכשיו, הוא יגלה לנו את זה בשלימות, פתאום אנחנו נראה על הדור שלנו, עלינו, על מה שעובר עלינו, איפה שהיינו, ומה שקרה לנו, ומה שנעשה איתנו, פה מתגלים הרחמים הכי גדולים של הקדוש ברוך הוא. גם אותנו הקדוש ברוך הוא לא עזב, את הדור האחרון, הדור שנפל ל-50 שעה לטומאה, זה נקרא בסוד העקביים, עקבית עד המשיחא, בסוד העקביים, שזה סוף קומת האדם, סוף קומת הדורות, הניסיונות והפיתויים והתאוות והמידות הרעות הכי קשות שיש בעולם, פה מתגלים הרחמים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לנו אומר, אני לא עוזב אתכם, אני איתכם, ירדת, נפלת, תתחזק, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותך, הוא נמצא איתך, כי זה מהות הגילוי של הרחמים של הקדוש ברוך הוא, שגם התרחקנו ממנו כל כך, וגם עשינו כנגד רצונו. הוא אבא שלנו, ואבא לא עוזב את הבנים שלו. וזה מתגלה בדור שלנו.
לכן, זה מה שרבי נתן אומר, שכל דור ודור מגלים יותר ויותר את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. עד שבדור שלנו יתגלה שהחומריות, שזה כולל את המידות הרעות, גאווה וכעס והקפדה ועצבות, התאוות של העולם הזה, ממון, בתאווה ידועה והתאוות אכילה וכל השיגונות, הקדוש ברוך הוא יגלה, גם פה אני מרחם עליכם, גם פה אני נמצא אתכם. וזה יביא את הזיכוך הכי גדול לעולם. זה יגלה את הרחמים הכי גדולים של הקדוש ברוך הוא, מה שלא נודע מעולם כאלה רחמים, כמו שיש רחמים על הדור שלנו. העולם הזה בכלליות, הכוח של עץ הרע בעולם הזה, נרמז בתורה, וחז"ל מסבירים לנו את זה בהרבה מקומות, שזה החמור הזה מרמז על עניין חומריות, גשמיות וקלקול העולם הזה. הצדיקים ועם ישראל במשך הדורות תקנו, אנחנו מתקנים את החומריות הזאת. ויש שלוש חמורים בתורה מוסתרים, שלושה, בתנ״ך, שלושה חמורים, מוסתרים שלושה חמורים. החמור הראשון שמוזכר, חמורו של אברהם אבינו. בזמן העקדה כתוב, ויחבוש אברהם את חמורו. מה זה לחבוש? הוא שם לו כף, הכין אותו לקראת היציאה לדרך. אצל משה רבנו, ולקח את אשתו ואת בניו והרכיבם על החמור. נשים לב, אצל אברהם זה כתוב שהוא חבש את החמור. אצל משה רבנו כתוב, והרכב את אשתו ואת בניו על החמור. ואילו אצל משיח צדקנו, מה כתוב? והוא צדיק ונושל ורוכב על חמור. זה כתוב בספר זכריה, פסוק בספר זכריה, המשיח יבוא רוכב על החמור. כתוב בספרים הקדושים, שהשלוש בחינות האלה זה מרמז על שלוש דרגות של תיקון גשמיות העולם. אצל אברהם אבינו הוא נלחם כנגד הרע, כנגד העץ הרע העוצמתי שהיה בדורו בעולם, והוא כפה אותו, הוא חבש אותו, הוא אסר אותו, והוא הצליח להכניע אותו. עם משה רבנו זה עוד מדרגה, כי כל דור ודור מתקדם. משה רבנו מקריב את בניו ואת את אשתו ואת בניו על החמור, זה הבחינה שהצדיק הוא יכול להאיר את אור המלחמה בחומריות, בחמור, הוא מרכיב אותם על החמור. כל מי שמתקרב לצדיק, ממשה רבנו לומדים את זה, הוא יכול להרכיב אותם על החמור, הוא יכול להכניע את החמור תחתם. צדיק יכול להיות זה לנשמות ישראל. אבל מי שירכב על החמור, דענו, ינצח אותו ויכבוש אותו לגמרי, זה צדיק, זה משיח צדקנו. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, בעיקר זה נאמר למשיח בן דוד, שהוא יכבוש את החמור, הוא ירחב על החמור בשלמות, הוא כבר רוכב על החמור. מה זה הבחינה של רוכב על החמור? שבדור שלנו, שנופל ל-50 שערי טובה, טומאה, בעקבות הדמשיחה, פה יתגלה ביטול כל הרע והדמיונות והשקר לגמרי. דווקא בדור שלנו. ולכן כתוב על המשיח שהוא כבר ירחב על החמור, זאת אומרת, זה מרמז על ההכנעה השלמה של כל כוחות היצרה והדמיונות של העולם. הוא מובא, ונתניה כותב על זה שנאמר על המשיח והוא צדיק ונושא ורוכב על חמור. אם נדייק, לא כתוב מושיע, כתוב נושא. כי הוא בעצמו יצטרך לברר את הבחינה הזאת של כוח החמור, והקדוש ברוך הוא יושיע אותו, ובכוח מה שהוא יושיע אותו, הוא יושיע את כל בני הדור, את כל עם ישראל, את כל הדורות הוא יושיע, הכל בזכותו, והוא יבקים אותנו על החמור, הוא יגלה לנו שהעולם הזה הוא רק דמיונות, רק בלבולים ורק שיגונות. כידוע, כאשר הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל, הוא לא גאל אותם בבת אחת. יש אומרים שזה נמשך 10 חודשים, יש אומרים שזה נמשך שנה. הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל בהדרגתיות, שהם מתגלים ומתבטאים ב10 המכות. דם, צפרדע, כינים, מרור וכולי, 10 מכות הקדוש ברוך הוא יקח משה רבנו. חז"ל שואלים את השאלה בעצם, מדוע הקדוש ברוך הוא היכה את המצרים ב10 מכות? לכי, הקדוש ברוך הוא לא יכול להוציא את עם ישראל ברגע אחד, לתת להם מכה אחת, מה המכה האחרונה? הבכורות, הרג את כל בחיריהם, יכל לעשות את הכל במכה אחת. וכי ייבצר, יימנע מהקדוש ברוך הוא לעשות מה שהוא רוצה? לכן, שואלים חז"ל, מדוע בעצם הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל בתהליך שכל חודש היה מכה אחת, וזה נמשך 10 חודשים, 10 חודשים, הסדר של 10 מכות. ואומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. על זה נאמר, נגוף למצרים ורפו לישראל. הקדוש ברוך הוא היכה את המצרים ב10 מכות האלה, וכל מכה ומכה שהוא היכה את המצרים, הוא ריפא את עם ישראל. לכאורה, פה מתעוררת השאלה, ממה הוא היה צריך לרפות את עם ישראל? אומרים חז"ל, שבשעה שעם ישראל היו, כידוע, 210 שנים במצרים,
מצרים היה מרכז השחיתות והקלקול והתאומה של העולם. כל העבודה זרה, הכישופים, התאוות של העולם הזה, כולם היו במצרים. פרעה היה למעשה החכם מהגדולים ביותר בהיסטוריה בכוחות עבודה זרה, תאומה וכישופים. וזה כתוב אפילו בפרשה. ויעשו כן החרטומים בעלתיהם, זה הכוונה במעשה שדים, בלהתיהם ובעל ידי מלאכי חבלה, הם ידעו איך להשתמש בשדים ובמלאכי חבלה, הם ידעו סודות בעבודת כוכבים ומזלות, שזה יסודות העבודה זרה, והגבירו את התאוות ואת התאומה בעולם בעוצמה מאוד גדולה. מכיוון שעם ישראל היה 210 שנה במצרים, ועם ישראל, הדור שיצא ממצרים, הוא נולד במצרים. זאת אומרת שהם, מה הם מכירים? לאיזה מציאות הם נולדו? לתוך המציאות של תאומת מצרים. וזה נקרא מחלת הנפש. מחלת הנפש זה שאדם קשור בנפשו עם התאומה, עם התאוות, עם העבודה זרה. הוא מאמין בעולם הזה, הוא באמת חושב שבעולם הזה יש כוחות שיכולים להושיע אותו, או לענג אותו, או להפחיד אותו. כל זה זה בחינת נקרא גלות מצרים. לכן מצרים זה מיצרים, גבולות. זה גבולות שהיצר הרע סוגר את האדם בתוכם. וכל אדם ואדם עובר את התהליך של מצרים ויציאת מצרים. לכן כתוב בהגדה של פסח, וחייב כל אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא מארץ מצרים. מה הכוונה? באמת התהליכים שלנו זה בבחינת יציאת מצרים. אומר הזוהר הקדוש שאי אפשר לרפות את האדם בפעם אחת. הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל. אבל הוא רוצה והוא קבע סדר הנהגה שכאשר אדם יצא ממצרים, דיינו, יצא מהתאוות, יצא מהמידות הרעות, יצא מהעבודה זרה, שכל כפירה וכל אמונה ומשהו בעולם הזה, זה שורשי וענפי העבודה זרה, כולנו נמצאים, כל אחד לפי בחינתו במצרים. יש לנו אמונה בעולם הזה, יש לנו תאוות. כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא את עמו, הן את עם ישראל בכלל, והן את האדם בפרט, רוצה אותו להוציא ממצרים, תמיד זה נעשה בהדרגתיות. כל מכה ומכה שהייתה במצרים מרמזת על שלב שאנחנו יוצאים בעצם ממיצרי וקשירת היצרה שקשר אותנו למקום שלו. אי אפשר לצאת בפעם אחת. לכן אומר רבנו הרי הקדוש שסדר המכות זה הולך לפי סדר מידות רוחניות, שיש 10 מידות רוחניות כלליות שהמקובלים קוראים להם 10 הספירות, כתר, חוכמה, בינה וכו'. והעשר מידות האלה הן למעשה 10 מידות נפשיות ורוחניות שבהן אנחנו קשורים עם היצר הרע. וכל מכה ומכה שבעולם שלנו, בחיים שלנו, זה בעצם 10 שלבים שהנפש שלנו משתחררת ממצרים, מהרע, מהטומאה, מהיצר הרע, אנחנו משתחררים ממנו ואנחנו מתקרבים לקדושה. הכל מכה ומכה מרמזת על בחינה ושלב מסוים בהשתחררות ביצר הרע. אנחנו ניגע היום רק בנקודה אחת, בעזרת השם, השם יזכה אותנו, נמשיך, אבל כרגע ניגע בנקודה אחת. המכה הראשונה הייתה מכת דם. מכת דם, אנחנו יודעים, אהרון ניקה ביאור, כל המים במצרים התהפכו להיות דם, ולא היה למצרים מה לשתות, וזה גם גרם שהדגים ביאור ימותו, והדגה ביאור תבאש. לא רק שהם מתו, גם אלו ריח לא טוב. ולמצרים, למצרים היו שבוע ימים מים שהם היו רק דם. הכל היה דם. אומר רבנו הרי הקדוש, המידה הזאת היא נקראת, המכה הזאת היא כנגד מידה שנקראת מידת המלכות. מהי מידת המלכות? לכל אדם, וכל שכן למלך ולאומה, יש כוח מסוים שעל ידי הכוח הזה הם שולטים בעולם. או אדם שולט רק בעיר, אדם שולט רק במשפחתו, כל אחד יש לו איזה שלטון. איזה כוח, איזה מלכות. לפי המלכות של האדם, הוא חייב שיהיה לו איזה כוח שנותן לו את המלכות הזאת, נותן לו את הכוח הזה. המצרים אז היו בעצם האומה החשובה ביותר בעולם, השולטת על העולם. אפילו אם לא פיזית, רוחנית, הם היו האומה המרכז של העולם. מצרים של פרעה בזמן עם ישראל, זה היה מרכז העולם, זה הייתה האומה הכי חזקה בעולם, המצרים. פרעה קיבל כוח של מלכות מאוד גדולה. מכאן הוא קיבל את זה? כתוב בספרי המקובלים סוד מאוד גדול בדבר הזה. הכל זה מסוד היאור. היאור זה הנילוס, זה הנהר המרכזי של מצרים, כידוע שהם משקט כל מצרים, והיה גם עבודה זרה שלהם. כתוב בספרי המקובלים, למה דווקא הם עבדו את היאור? מה זה העניין של הנילוס?
העניין של הנילוס למעשה כבר מובא בפרשת בראשית. פרשת בראשית כתוב, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים ושם האחד פישון. ארבעה נהרות יוצאים מגן עדן, הפישון והגיחון, הפרד והחידקל, זה ארבעה נהרות. כתוב בזוהר הקדוש ובספרי המקובלים שארבעה נהרות האלה יוצאים מגן עדן, זה מקום רוחני. רמז גדול מאוד, רמזה לנו התורה, שארבעה נהרות האלה זה למעשה ארבעה דרכים שהקדוש ברוך הוא משפיע לעולם. משפיע לעולם שפע של חוכמה, של דעת, של גבורה, של חסד, של כלכלה, של פרנסה וכן הלאה. הכל זה בעצם יוצא דרך ארבעה ראשים האלה. הארבעה ראשים שזה ארבעה נהרות שיוצאים מגן עדן. רש"י כותב בפרשת בראשית, לשם האחד פישון, זה הנער הראשון, הוא ממילא גם החשוב ביותר בהשפעה שלו, והסדר שלהם גם מלמד על החשיבות שלהם. אומר רש"י, מי זה הפישון? אנחנו מכירים בעולם פישון? אפשר לפתוח את האטלס, אין לה הפישון. אומר רש"י, הפישון זה הנילוס והיאור של מצרים. פירוש הדבר שבעצם הנילוס הגשמי, המים הגשמיים שזורמים במצרים, יש להם שורש רוחני. השורש הרוחני שלהם זה הנער הראשון שיוצא מגן עדן. לכן כתוב בספרי המקובלים שכל כוחו של פרעה לשלוט זה היה מחמת השפע הרוחני שבא והתבטא בעצם במימי היאור, בזרימת היאור. לכן היאור, ארבע נערות, הפישון, הגיחון, הפרד והחידקל, כתוב בספרים הראשונים שהם רומזים על ארבע אותיות של שם הוויה, י' כ' ו' כ'. הפישון כנגד היוד, הגיחון כנגד ההי, הגיחון כנגד ההי, הפרט כנגד הו והחידקל כנגד ההי, יוד כי וו כי, זה ארבעה נהרות שיוצאים. יוצא שהפישון והנילוס זה כנגד היוד, זה האור הראשון של הבריאה, היוד של שם הבריאה זה האור הראשון של הבריאה. בוא נשים לב, איך קוראים לנהר, איך התורה מקנה את הנילוס? יאור, מה זה יאור? יוד אור. מכאן רמז, התורה רומזת לנו שתדע מאיפה נמשך הכוח של פרעה ושל המצרים והחרטומים וכל החוכמה שהייתה להם, הכל נמשך בעצם מנהר הנילוס, היאור, שהמשיך להם כוח ואור של חוכמה גדולה מאוד. ובאמת, הם היו חכמים גדולים מאוד, אבל חכמים הם על הערה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא משפיע השפעה לעולם. ירד למצרים אור של חוכמה מאוד גדולה, שלא היו חכמים בכל כוחות התאומה והעבודה זרה והכישופים כמו החכמים מצרים. אבל עדיין יש לאדם בחירה. האם אני, בחוכמה שאני מקבל, בהשגה שאני מקבל, האם אני משתמש בזה לטובה? האם אני לוקח את עצמי ומקבל עליי את מלכות השם ועד רבה? ככל שמושפעת עליי יותר חוכמה, אני עובד את הקדוש ברוך הוא יותר, אני לומד ומבין כמה אני צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, או שאני לוקח את זה לצד הרע, לצד העמידות הרעות, השליטה, התאוות וכן הלאה. הבחירה נשארת, לאדם הבחירה נשארת. כל כוח המלכות של פרעה היה בסוד היאור. בסוד היוד אור, שהם היו חכמים מאוד גדולים, הם קיבלו את השפע הזה, על ידי זה הם זכו לחוכמה כזאת. ומשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, עד מתי מענת להיכנע, לענות מפני השם, למה אתה לא נכנע לקדוש ברוך הוא? פרעה אומר, מי השם אשר אשמע בקולו? בהגאווה, זה הכוח של התאומה, זה הגאווה. אני שולט בעולם, אני יודע איך להתנהג, אני יודע מה לעשות, אני לא צריך להיכנע לאף אחד. זה הבירור, זה נקרא הבירור של היאור. עם היאור הוא מקבל כוח, שליטה, חוכמה, עוצמה, ומשה רבנו מגלה למשה לפרעה, מלמד אותו, תיכנע לקדוש ברוך הוא, קיבלת שפע, קח את זה להכנעה לקדוש ברוך הוא, תשמע במה שהוא אומר לך, אני שליח שלו, אני אומר לך מה הוא רוצה ממך. ופרעה אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? קיבל 10 מכות. לכן המכה הראשונה הייתה להתחיל לשבור את מלכות פרעה. לשבור את מלכות פרעה זה מלשבור את מלכות הגאווה, ומלשבור את הקלקול, השחיתות, ההרס של העולם, שעל ידי החוכמה הזאת פרעה וחכמיו ויועציו מגלים ופועלים בעולם. המכה הראשונה הייתה, במה אתה מאמין? מאיפה אתה מקבל את השפע? אתה מקבל את השפע מהיאור? היאור שממימיו אתה שותה, ומהרוחניות שלו אתה מקבל חוכמה, אני אראה לך, אומר הקדוש ברוך הוא לפרעה, אני אראה לך שאני שולט גם על זה. גם אני, כשאני רוצה, אני משפיע שם חוכמה. כשאני רוצה, אני הופך את הכל לדם. הכל הופך לקלקול אחד גדול, והדגה, לא רק מימי היאור, התהפכו להיות לדם. גם הדגה, שזה מרמז על הפירות היוצאים מהחוכמה הזאת, גם היא תיבש. כל מה שעשית בעולם, הכל מלא סירחון, הכל מלא שחיתות וקלקול. כך הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו,
שהוא משפיע שפע לעולם. יש חוכמה בעולם, וגם בגויים, גם בקדושה. כלומר שאין להשוות בין חוכמת הגויים לחוכמת התורה, זה שתי דברים אחרים לגמרי. אבל בין אם זה חוכמת התורה, בין אם זה חוכמת הגויים, מה העבודה שלנו? להיכנע ולקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. לקחת את כל זה ולהפוך את זה לקדושה, לעבודת השם, לרוחניות, להכנעה לפני הקדוש ברוך הוא. וזה הניסיון של, של כלל העולם, הן בכלליות העולם והן בפרטיות אצל כל אחד מאיתנו. כשהקדוש ברוך הוא משפיע שפע, בין אם זה בחוכמה, בין אם זה בעוצמה, בין אם זה בשליטה, בין אם זה בממון, תיקח את זה ותעבוד את הקדוש ברוך הוא עם זה. אל תמרוד בו בזה. זה הבירור של השיחות בין משה לפרעה. משה אומר לפרעה, תיכנע לפני הקדוש ברוך הוא. ופרעה אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? אני לא רוצה. הגאווה, השליטה, העוצמה, אני לא צריך להיכנע לו. בהעמקה הראשונה בא ללמד את פרעה. במה שאתה פותח, מהיכן שאתה יונק ואתה מקבל, משם אתה תקבל את המכה הראשונה. פה זה יהיה העוצמה הראשונה שלך. וכן, זה בכל דור ודור, כי התורה היא נצחית, ובכל דור ודור יש משה, שזה צדיקים, צדיקי האמת שמנהיגים את עם ישראל, ובכל דור ודור יש את פרעה, זה הבחינה של התגלות היצר הרע בעולם, והכוח של פרעה הוא מקבל שפע, הוא מקבל חוכמה, הוא מקבל קדושה, הוא מקבל, לא קדושה, הוא לא מקבל, הוא מקבל עוצמה, הוא מקבל שליטה, הוא מקבל ממון וכן הלאה, וזה ניסיון גדול. והצדיק האמת, מי שזוכר להתבטל לצדיק האמת, הוא מלמד אותו להיכנע לקדוש ברוך הוא. לקחת את כל מה שאנחנו מקבלים ולהפוך את זה לחלק מהעבודה. מתחיל וידבר אלוקים אל משה ואומר אליו, אני השם, י' ק' ו' ק'. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו. והרא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. אם אנחנו מתבוננים, אנחנו רואים שבשני הפסוקים הראשונים של הפרשה מופיע מספר פעמים בשמות שונים השמו של הקדוש ברוך הוא. אלוקים, אל שדי, השם, י' ו' ק' וכן הלאה. החז"ל כבר דנו בשאלה הזאת בעצם מדוע צריך להיות ריבוי של שמות לקדוש ברוך הוא. וכי הקדוש ברוך הוא אחד, יחיד ומיוחד, למה שיהיה לו שמות רבים? וכתוב בזוהר הקדוש ובמדרשי חז"ל הסבר מאוד יסודי ועמוק לדבר הזה. בוודאי שהקדוש ברוך הוא אחד, יחיד ומיוחד ואין עוד מלבדו, וחלילה לחשוב שיש ריבוי למעלה, אלא השמות של הקדוש ברוך הוא הם מלמדים אותנו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שהשם של הקדוש ברוך הוא זה לא רק הדרך שאנחנו פונים אליו, אלא גם כשאנחנו רוצים לגלות דרך הנהגה מסוימת שהבורא מתנהג כלפינו, כלפי העולם, כלפי הנבראים, אז אנחנו מציינים שם. ואומרים חז"ל, כאשר אנחנו מציינים את השם העיקרי שזה י' ק' ו' ק', אנחנו מתכוונים על מידת הרחמים. שכאשר הקדוש ברוך הוא מתנהג במידת הרחמים עם העולם, זה שם י' ק' ו' ק'. ואילו כאשר הקדוש ברוך הוא מתגלה במידת הדין, אז זה שם אלוקים. כאשר הקדוש ברוך הוא מתגלה לחכמים ולצדיקים במשך הדורות ומראה להם את דרכו לעשות להם ניסים, זה בשם אחר, באל שדי. כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה שנקבל את מלכותו, ועכשיו העניין הוא להסכים ולקבל את שם מלכותו, זה שם עדנות, על הבדל עדנון יוד. כל השמות האלה הם למעשה דרכי ההנהגה ודרכי דרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג ומתייחס ופונה אלינו. וגם כשאנחנו רוצים לפנות אליו, אז תלוי לפי העניין שאנחנו רוצים לפנות אליו. והדבורים כידוע מאוד מאוד עמוקים, בספירה מקובלים, ברבנו הרי קדוש ותלמידיו, מרבים להרחיב בנושא הזה. התחלת הפרשה שלנו, אנחנו רואים וידבר אלוקים אל משה. אלוקים, אמרנו, זה מידת הדין. הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו בדין. ומה אומר לו? ויאמר אליו, אני השם, אני הרחמים. לכאורה לא מובן. הוא פונה אליו, הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו במידת הדין, וידבר אלוקים אל משה, ואומר לו, ותדע, ואומר לו, אני השם, אני מנהיג את העולם במידת הרחמים. אז אם אתה רוצה, אם הקדוש ברוך רוצה להגיד למשה רבנו, שהוא מנהיג את העולם במידת הרחמים, מדוע הוא מתחיל איתו, וידבר אלוקים במידת הדין? למעשה, השאלה הזאת, חז"ל שואלים כבר את השאלה הזאת, ורש"י, גדול המפרשים של התורה, הוא כבר מתייחס לזה. הוא אומר, וידבר אליו,
אבל לדבר אלוקים אל משה, דיבר איתו משפט, הוא דיבר איתו בדין, כן? הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבנו בדין. למה? שסוף הפרשה הקודמת, שזה לפני הדיבור הזה, משה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא, אמר לו, למה הראות לעם הזה? למה זה שלחתני? משה רבנו דיבר לכאורה קשה, הוא אמר, למה עשית את הדבר הזה ששלחת אותי לגאול את עם ישראל? כי לפני הגאולה, רק הגלות הוכבדה. אז על זה הקשה משה רבנו ושאלה מה הראותה. על זה שמשה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, למה הראותה, על זה הקדוש ברוך הוא דיבר איתו בלשון קשה. וידבר אלוקים אל משה, דיבר איתו במשפט, בדין. על זה למה פנית עליי בצורה כזאת? ומיד מה אומר לו? ותדע לך, בין אם זה דין, בין אם זה רחמים, בין אם אתה רואה כך, בין אם אתה מרגיש כך, אני השם, הכל רחמים. על היסוד הזה רבי נתן מאוד מרחיב בליקוטי הלכות, ואומר יסוד מאוד גדול. אחד הניסיונות הגדולים ביותר של האדם בעולם הזה, זה כאשר אנחנו מרגישים, חווים, עוברים מצבים של דין, של קושי, צמצום, הסתרת פנים, כישלונות, ביזיונות, כל מיני צורות ואופנים של הדין, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מהי עבודתנו? בוודאי שיש הרבה פעמים, לפי העניין, גם עבודה בעולם הזה, לדעת מה לעשות. אם יש קושי, לדוגמה, יש קושי בפרנסה, אוקיי, צריך לדעת איך מתמודדים עם הקושי בפרנסה. ולפעמים יש מישהו מצער אותנו, אז צריך לדעת איך צריך להתייחס לזה, איך צריך להתנהג כלפי הדבר הזה. אז זה העבודה הלכה למעשה. אבל תמיד יש גם עבודה פנימית, בתוך לב ומוח האדם. איך אנחנו מתבוננים וכיצד אנחנו משיבים אל הלב ומקבלים את הדברים. אומר רבי נתן, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר פה למשה רבנו. וידבר אלוהים אל משה במידת הדין, ויאמר אליו אני השם. מה אומר לו? אומר, אתה שאלת אותי למה הראותי לעם הזה, למה אני עשיתי לעם הזה, למה הגברתי את הקושי של השעבוד ושל הגאולה? הכל רחמים. אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. העבודה הפנימית שלנו בכל הצרות, והאיסורים שעוברים עלינו, תמיד להתאמץ ולהילחם, להשתדל מאוד לראות ולהבין שהכל זה חסדים של הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר, גם כשקשה לנו וגם שובר עלינו מידת הדין, אנחנו צריכים להתחבר דווקא עם ההסתכלות, בדרך ההסתכלות, דווקא בהסתכלות לראות את הרחמים של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. ואומר רבי נתן לזה דבר מאוד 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 חזק ומאוד חריף. אומר רבי נתן, ועיקר סיבת הגלויות, והקושי, אין הגלות הכללית של עם ישראל ואין הגלות הפרטית של כל אחד ואחד. עיקר עיכוב הגאולה זה מחמת הנקודה הזאת, שעדיין אנחנו לא מודים לקדוש ברוך הוא ולא רואים בכל נקודה ונקודה, בכל דבר ודבר, את הטוב ואת החסד של הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר זה שהעבודה הפנימית שלנו, העבודה הפנימית זה העבודה בתוך האדם. זה לא חייב להיות עכשיו קשור להלכה למעשה. כמו שאמרנו קודם, יש בעיה פרנסה. וזה קושי וצמצום, אדם צריך להתמודד עם זה. אבל בעולם המעשה לראות איך אני מצליח להסתדר עם המצב הקשה הזה. אבל לא משנה באיזה דרך האדם ימצא דרך להתמודד עם זה, לא משנה איך הוא יתמודד עם זה. בפנימיות שלו אנחנו צריכים להעלות את זה. ממה להעלות את זה ולאן להעלות את זה? להעלות את זה ממידת הדין למידת הרחמים. להעלות את זה ממידת הדין למידת הרחמים, הכוונה לראות שלמרות הקושי, למרות הביזיון, למרות הצמצום שעובר אלינו, הכל זה אני השם. אז הכל רק רחמים של הקדוש ברוך הוא. ולמה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו במידת הדין? הרבה פעמים זה לזכך אותנו, לצרף אותנו, למחול לנו אבונות, להאיר בתוכנו את הנקודה של האמונה יותר בעומק, יותר בפנימיות. לכן אומר רבי נתן, ועיקר עיכוב הגאולה, זה בזה שאנחנו עדיין לא מודים לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר. זה עיקר עיכוב הגאולה. וככל שיתקרב זמן הגאולה, אז אנחנו יותר ויותר ייפתח האור והדעת הזה, עד שיתגלה לנו משיח צדקנו, מה אנחנו נראה? איך כל שנייה, כל חלקיק שנייה, מבריאת העולם, ועד הסוף האחרון, הכל רק היה לטובתנו. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל זה לטובתנו הנצחית. נכון, ובוודאי אנחנו לא הכל יכולים להבין, כי יש נסתרות דרכי השם, ויש נורא עלילה על בני אדם, והרבה דברים, זה דברים מאוד מופלאים בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו צריכים להתחבר עם הנקודה של לפעמים אנחנו יכולים להבין למה זה לטובה, למרות שזה צמצום, למה זה לטובה, לפעמים אנחנו לא יכולים להבין למה זה לטובה.
וכשאנחנו לא יכולים להבין מה אנחנו עושים, אנחנו עולים לאמונה. אנחנו עולים למקום של האמונה, שאף על פי שאנחנו לא מבינים, אבל אנחנו אומרים שהכל לטובה. מהי העבודה בזה? מה עבודתנו בזה? העבודה שלנו בזה, זה נקרא העבודה של ההשבה אל הלב. פירוש הדבר שבאמת בשכל, בחוכמה שלנו, אם אנחנו מוכנים לקבל, אולי ב-20 דקות אפשר להסביר לנו את כל היסוד, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. זה לא דבר מסובך, אפשר להסביר את זה, יש יסודות, יש ראיות, יש איזה מקורות בתורה, בנביאים, בכתובים, בחז"ל, אנחנו יכולים להסביר את זה. הבעיה היא שאחרי שהבנו את זה בשכלנו, 70 שנה אנחנו צריכים להשיב את זה אל הלב. הלב מתנגד לדבר הזה. הלב יש לו את הטענות שלו, את ההתמרמרות שלו, זה עולם הרגש שלנו, בעולם הרגש שלנו יש הרבה קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הרבה טענות, כעסים, הקפדות, לא נעים לאדם לכעוס, הוא נהיה עצור, לא נעים לו להיות עצור, הוא מפחד, עוברים ממצבים למצבים. הנקודה שלנו זה להשיב את זה ללב. כיצד אנחנו משיבים את זה ללב? יש כמה עצות שהצדיקים גילו לנו, בפרט רבנו ורבי נתן, בליקוטי מרן וליקוטי ההלכות, מעריכים מאוד בעצות כיצד משיבים אל הלב שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו זה הכל לטובה. כשאנחנו זוכים להשיב את זה ללב, אנחנו זוכים לשמחה, זוכים לביטחון, זוכים לאמונה, זוכים להארת פנים, אנחנו מתחילים להעיר, במקום להחשיך אנחנו מתחילים להעיר. יש כמה עצות לזה, נתמקד, נגיד, נדבר על נקודה אחת. עכשיו, העניין שרבנו גילה לנו את היסוד החשוב והגדול הזה, שיחות חברים. פירוש הדבר שלפני הגאולה, משמיים פתחו עוד שער של התחזקות באמונה וביראת שמיים, וזה נקרא שיחות חברים. כאשר ידבר איש עם רעהו, צריך לדבר אחד עם השני, למצוא חברים טובים, שאפשר לדבר איתם מענייני אמונה, מענייני התחזקות, מענייני הצדיק האמת, ולראות איך אנחנו משתפים אותם במה שעובר עלינו, ושומעים את מה שעובר עליהם, וביחד אנחנו מתחזקים. אומר רבנו, ודע שעל ידי השיחות האלה יורד אור גדול מאוד. אור גדול מאוד, יש סיוע גדול, יש בזה, כתוב בספרים הקדושים, שיש בזה סודות, שאחד מתיקוני הבריאה זה השיחות חברים. זה מתקן בהרבה גלגולים ובהרבה בחינות את הבן אדם לחברו. כאשר אנחנו מחזקים איש את רעהו, אז על ידי זה אנחנו מגלים את אהבת ישראל האמיתית. התכונה הזאת, והרבה תיקונים, הרבה קלקולים שהיו במשך הדורות באהבת ישראל, אנחנו מתקנים על ידי שיחות חברים. לכן כל אחד שישתדל לראות איפה יש אנשים, איפה יש חברים, חבר שיכול לדבר איתו מהעניינים האלה, כי זה אחד מדרכי התיקון הכי חזקים והכי עוצמתיים בדור שלנו, זה העניין של שיחות חברים.